לפני שלומדים לרוץ, צריך ללמוד ללכת. אז הנה 3 דגשים מאוד חשובים לפני שמתחילה התוכנית. דגש ראשון, התחרויות משוקללות בסוף כל חודש לפי 4 מדדים מהשעון. צעדים מנותרים 24/7 ולא צריך להפעיל את האימון בשעון. מרחק האימון, זמן האימון ומספר האימונים. על מנת שננטר את 3 המדדים האחרונים, שימו לב, חובה להפעיל את האימון בשעון בתחילת האימון ולסגור אותו בסיום. דגש שני, כדי לקבל ציון על צעדים, אתם חייבים לצעוד לפחות 5,000 צעדים ביום, אבל לא יותר מ-20,000 צעדים ביום. הצעד ה-20,001 לא נחשב. זמן אימון, בין 10 דקות ל-90 דקות. מספר אימונים, עד 2 ביום ומקסימום 30 אימונים בחודש. דגש שלישי, אנחנו יודעים מתי הדופק שלכם מגיע ל-100, ורק אז זה נחשב אימון לציון. איך אנחנו יודעים? השעון, חברים, השעון.